מי לא שמע על הסערה בבחירות המקומיות בבית שמש? ערוצי התקשורת סיקרו בהרחבה את החשד לרמאויות ואת הפילוג בין התושבים. אך האם התקשורת חושפת את הציבור היהודי לסערה מקבילה בנצרת, שהיא הבירה הפוליטית של הערבים בישראל? השאלה מי יהיה ראש העירייה של נצרת נשארה פתוחה. האם יהיה זה רמז ג'רייסי, המכהן כבר 20 שנה מטעם חדש, או עלי סלאם, שהיה סגנו והתמודד בבחירות האחרונות בראשות מפלגה עצמאית? בניגוד לציבור היהודי, שמעורבותו בבחירות המקומיות נמוכה, בציבור הפלסטיני בישראל יש לבחירות המקומיות חשיבות גדולה. המפלגות הגדולות איבדו מכוחן בנצרת ובשאר היישובים הערבים. דוקטור נועד עלי התייחס למשמעות של היעדר סיקור הנושא בתקשורת העברית. כאמור, בנצרת עדיין סוערות הרוחות, והחלטה סופית לגבי מי יהיה ראש העירייה טרם ניתנה.